נראה שבכל שנה נשברים שיאים בתחום הבינה המלאכותית. כיום היא כבר יודעת לעזור לרופאים, לחשב מזג אוויר, לחזות טרנדים וגם לשחק במשחק הסיני גו יותר טוב מכל שחקן אחר בעולם. I think he resigned. הכל היום אמור להיות מבוסס על חשיבה וקבלת החלטות של מחשבים. ומה המצב בישראל? דוח חדש של רשות החדשנות מזהיר כי ישראל נמצאת בפיגור טכנולוגי בתחום הבינה המלאכותית לעומת מדינות אחרות. אנחנו מפגרים, אבל לא בנקודה שאי אפשר יהיה טוקצ'אפ, שאי אפשר יהיה לסגור את הפער. אבל יצטרך להיות מאמץ לאומי מרוכז ולא מבוזר בין הדיסציפלינות השונות או בין המשרדים השונים. במדינות אחרות משקיעים כסף רב בבינה המלאכותית. בסין עומדת ההשקעה על יותר מ$10 מיליארד, אחרי הקוריאה עם $2 מיליארד, צרפת משקיעה $1.5 מיליארד, טיואן 300 מיליון, סינגפור $110 מיליון, וקנדה $100 מיליון. גם בישראל פועלות חברות וחוקרים אשר מפתחים בתחום, אבל משום מה הטכנולוגיות האלה עדיין לא מצליחות לחלחל לחיי היומיום שלנו. החוקרים הישראלים הם החוקרים המובילים היום בעולם בתחומים של בינה מלאכותית ולמידת מכונה. יש סטארט-אפים שמתעסקים רבות בנושא הזה, ויש לנו הרבה מה להציע כמובן לעולם בתחום הזה. אני חושבת שבתחום של היישום יש באמת פער בין מה שאנחנו יודעים לתת ברמת המוח הישראלי לבין אותם יישומים במדינת ישראל, גם במגזר הציבורי וגם במגזר הפרטי. ואולי זה אירוני שגם בתחום הבינה המלאכותית ישראל סובלת מבריחת המוחות. תחום הבינה המלאכותית הוא תחום מאוד מיוחד שבאמת צמח מהאקדמיה. הרבה מאוד מהפרופסורים בתחום האלה שגם צמחו מישראל היום מוצאים את עצמם בארצות הברית, בקנדה ובאנגליה. המקור לעובדה הזאת היא תמיכה כלכלית. הרבה מהדברים שאנחנו צריכים לבינה מלאכותית דורשים כוח מחשוב באמת גדול שנמצא ומתוקצב במדינות אחרות הרבה יותר מאשר במדינת ישראל. אז איך ישראל תוכל להוביל גם בתחום הזה? בחודש יוני אושרה הקמתה של ועדה שתפקידה להצוות יעדים בנושא הבינה המלאכותית. עשרות מומחים וחוקרים אמורים לקבוע את התוכנית שתדאג שישראל לא תישאר מאחור.